איזו מין שלווה. ואתם מוזמנים לשיר ביחד איתנו קצת מצב רוח ומחיאות כפיים. ניי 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 שיקול המזרח ניי תמיד שמח אצלם, תמיד כיפי, כזה אווירה של משפחה וחברים וצחוקים ושירים ומוזיקה מגניב, כדאי פשוט לבוא, וגם אני שם הרבה. ביי! שמאל ימין עוברים בעיר, החיילים זורקים זורקים לך ברח ומול וכך מוצפים בשיר. המצד קרב מריע על המקום, המצד קרב הנה גם הקצין, כל החיילים דורכים ברגל שמאל, רק חיים כשלי דורך פה בימין. כל החיילים, כן כל החיילים, טועים ברגל בלי בושה, רק חיים כשלי, רק חיים כשלי, דורך ברגל הנכונה. סיסו וסיר וחום וסמחת חג המחר.